קרה? שש בערב היום? באו כולם? תורה, תורה. אתם רואים מה זה תורה? אדם מה יכול לעשות בלי תורה? לאן, איפה? מה יש לעשות? לא? לא עובדים, עובדים אלה, אבל לא עובדים. וישלח יעקב מלאכים. וידו, כתוב בפרשה הקודמת, פרשה לפני הקודמת, תולדות, כתוב וידו אוחזת בעקב עשיו. יש חידושים שפעם כתבתי, עכשיו אני רואה אותם אחרי שבועיים. אז אומרים, למה קוראים לו יעקב? ויאחוז בעקב עשיו, אז קוראים לו יעקב. אם הוא היה אוחז לו בשוק, איך היו קוראים לו? שוקי. איי, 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 תודה רבה. שואלים שאלה, למה צריך 400 איש עמו, עם עשיו? לא מספיק 3-4 אנשים, ככה עם תת מקלע, גומרים עניין, 400 איש? אלא, תראה מה זה, הרשעים רוצים שתפחד מהם, בא לך עם 400 איש. רצה שיעקב פחד ממנו, אבל לא יודע שיעקב שומר עליו הקדוש ברוך הוא. כמו שאומר המדרש, שבאו אליו מלאכי חבלה, נתנו לו מכות, לא וכל ה-400 איש, מכות, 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 באו איזה חבורה אחת, עד שכבר לא יכלו לעמוד, אמרו, מה קרה לכם? זה הנכד של אברהם אבינו, עשיו. אמרו, לא מכירים, ממשיכים, ממשיכים, באו עוד מלאכים, מכות, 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 באו אלה כבר עם, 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 עם מוצ'קות, באו עם עלות, מכתזיות הם באו. באו עם מכות. מי אתם? אנחנו הבנים של יצחק, עשיו זה הבן של יצחק. לא, לא, לא. ממשיכים, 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 עד שהם אמרו, מה קרה לכם? זה אח של יעקב. אח של יעקב? הניחו לו. לכן עשיו בא, אמר ליעקב, מי אלה לך? מי אלה המלאכים האלה שטיפלו בנו בלילה? אז זה אומר שאדם רוצה להזיק לצדיק, לעולם הוא להצליח. אומרים שאנחנו אומרים 100 ברכות בכל יום. וזה עם 4 שמות של שם הוויה, 4 אותיות שם הוויה, זה 400. זה אנחנו לנצח את כוחות האטומה שהם 400. לכן אנחנו מברכים 100 ברכות בכל יום. לכן אדם צריך להיזהר שיהיה לו את 100 ברכות, הלוואי עליי שאני אזכה להיזהר בדברים האלה. אומרים, שואלים, למה יעקב הביא מתנות? למה יעקב הביא מתנות לעשיו? אה? אבל זה 35 שנה הוא מחכך לחסל אותו, הוא מביא לו מתנות. מה אתה מביא לרשע מתנות? אומרים, כן. אומרים ששונא, אם תיתן לו מתנות, אולי זה ישתנה אצלו. אם תיתן לשונא שלך מתנות, יש לך אח, לא אוהב אותך. כל היום תביא לו מתנות, תראה לו מה זה שאתה אוהב אותו. בסוף מה הוא יעשה? בסוף הוא גם אפשר להפוך את זה. אה? כן. אומרים חברים, ויאבק איש עמו עד עלות השחר, ויאבק אבק. מה זה אבק? אות ברית קודש, זה אבק. איך אפשר לנסח את עשיו? לשמור על הקדושה. היום בחוץ עשיו זה אצטדיון, חניון, קניון. זה עשיו לקח את החומה של יוון. בסוף הכל יוון. אז אדם שמתרחק ממקומות הלז, הולך למקומות של קדושה ומנצח את עשיו. עוד ברית קודש. שואלים, היום יש חידושי תורה יפים היום, בעזרת השם. אומרים שעשיו נשא בגיל 40 את מחלת. אז זה אומרים שחתן מתחתן, מנחלים לו כל עוונותיו. שאלו אותי היום בכל הנמחלים, או צריך תשובה? רצו להעביר רעיה מעשיו, הנה עשיו נשאר רשע. ומחלת. אלא הגמרא אומרת, מתפוקקים לו עוונותיו. מה זה מתפוקקים? עדיין זה יכול לחזור. אם הוא עושה תשובה, והוא הולך בדרך הישר, כמו שיעקב אמר לסבא ליעקב, הוא אומר לו, מי אלה לך? רואה את הבנים הצדיקים. אך,
תלמודי תורה, כל הבנים. אומר לו, מי אלה לך? מאיפה כאלה יש לך ילדים טובים? מה עשיו אמר לו? יעקב אמר לו, זה מה שהשם חנן. חנן את אלוקים. מה זה חנן? חלה, נידה ונר. בזכות הקדושה והצדקות והתורה, יש ילדים כאלה. אבל למה עשיו אמר לו את זה? הוא לא יודע שיעקב צדיק לומד תורה, הוא יודע. אז למה הוא אמר לו את זה? הרב גלינסקי אומר משהו מדהים, הוא אומר, שעשיו אמר לו את זה, שעשיו ידע שאין ליעקב, שעשיו ידע שלעשיו אין את העולם הבא. אבל הוא הבין שהוא ראה את הילדים הטובים האלה שגם עולם הזה אין לו. אמר ליעקב, איך יש לך עולם הזה ככה עם ילדים כאלה? מכבדים אותך, עוזרים לך? כמו שפעם הרב גלינסקי סיפר שהיה איזה אחד מאמריקה שהוא הכיר אותו מאירופה, הוא היה איש עסקים באמריקה, אז הוא בא לעסקים בארץ, אז הוא התקשר לרב, הרב אני מגיע אליך, אני רוצה לפגוש אותך. אמר לו הרב, איפה ניפגש? אמר לו הרב, תשמע, אמר לו, אתה יודע מה? הרב אמר לו, תשמע, בוא נעשה בשבת, איזה סעודת שבת, תבוא אליי, לבני ברק. הוא אמר לו, טוב, אני אבוא. קבעו סעודת ערבית שהוא מגיע אליו. עכשיו הוא לא דתי, אז הוא לא שם בבני ברק, ישן בגבעתיים, שם, על הזה, והלך לבני ברק ברגל. טוב, הרב הקדים, עשה תפילה מוקדם, הגיע הביתה מהר לסעודה, מחכה לבן אדם. הבן אדם לא מגיע. מחכה, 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 אחרי שעה וחצי הילדים רעבים, אבא, יאללה, קיגל. אבא, בכבוד, קידוש. אמר, לא, היהודי עוד לא הגיע. אמר, אבא, בכבוד. טוב, ראה אחרי כמה זמן הוא לא מגיע, עשה קידוש, אכל. אכל את הסעודה, הלך לישון, גם בשבת האורח לא הגיע. לא הגיע. מוצא שבת, הוא מתקשר אליו, אומר לו, תגיד לי, אנחנו קבענו שאתה מגיע אליי, מה קרה לו, באת? אמר לו, הרב, אתה לא מבין. אני הייתי בדרך, הלכתי ברגל, עברתי את הגבול מגבעתיים לבני ברק. בבני ברק אני רואה אנשים הולכים, שמחים, הולכים לאט, רואים את האמא ככה עם העגלה, שבע ילדים על העגלה, אחד מעל הגלגל הזה עומד, אחד על זה, אחד באמצע נופל, וכולם מבסוטים ונהנים ורגועים. ובדרך אתה שומע את הבתי כנסיות שרים, שיר השירים וקבלת שבת. הם עברו שם דרך הספרדים קצת נראה לי. קבלת שבת ושיר השירים, אחרי זה עבוד החסידים, אחרי זה פה, הוא אמר, וואי, איזה עולם הזה יש להם. אמר, אני חשבתי שיהיה לי עולם הזה, אני רואה שגם עולם הזה אין לי. אמר, לא עמדתי בניסיון, חזרתי אחורה, לא אכלתי. אמרתי, אני אראה אותך בסעודה, בכלל אני זה. תראו מה זה, זה מה שעשיו אמר ליעקב, מי אלה לך? איך זכית על העולם הזה כזה, איך? כמה שהאדם צריך זה. מסופה, אומרים שנו, אדם, אם הוא שומר תורה ומצוות, אז ממילא יורד עליו הרבה שפע. המון שפע. יש אדם אפילו שרוצה שיגיד, שהוא אפילו לא מוכן שירד עליו השפע הזה, והוא יורד עליו גם אם הוא לא רוצה. זה שמעתי, פעם הייתי בזה השכרה בתל אביב. היה שם איזה מישהו נתן את הסיפור הזה, סיפור ממש, כמה שבן אדם יכול ללמוד מזה מוסר. שהשם רוצה לתת, לא יעזור כלום. שהשם רוצה. היה איזה אחד, היה עובד בגרר, בתל אביב. גרר של, אתה יודע, גרר של מכוניות, היה גורר מכוניות. התקשרת אליו איזו אישה, תגיע למקום פלוני, הגיע, היה הלילה ויורד גשם. טוב, הוא רואה מה קרה, היה פנצ'ר. הוא אומר לגברת, אני לא מתקן פנצ'רים. אני, יש בעיות וזה, אני מתקן. אומרת לו, שמע, אדוני, אני תקועה פה באמצע הלילה, תעשה חסד. עשה טובה, לפני משורת הדין. אמר לה, גברת, חסד? יאללה. ירד, התלכלך, החליף לגלגל, חזר. אומרת לו, טוב. רשמה לו צ'ק, 1,500 שקל. מביאה לו את הצ'ק, אומר לה, לא, גברת, חסד זה בחינם. לא רוצה לקבל שכר. אם זה חסד, זה חסד. אם לא, לא הייתי עושה חסד. תודה רבה, לא לקח מן את הכסף. טוב. אם מה עשתה?
הלכה ל... המשיכה לנסוע, הלכה לתחנת דלק, נכנסה שם למסעדה, הזמינה קפה, קפה ועוגה, המשיכה דרך, ואז מגיעה איזו מלצרית אחת, מביאה לה את הקפה, רואה מלצרית בהיריון. חודש, חודש שהיא עומדת ללדת, אומרת, תגידי לי, מה את עושה פה? את צריכה ללדת כל רגע. אומרת לו, מה את רוצה? אין כסף, אין זה, פרנסה, מה לעשות? טוב, היא אומרת לה, אחרי כמה זמן, תביא חשבון, היא מביאה לה חשבון, שמה לה טיפ, 1,500 שקל, תצ'ק. אומרת לה, גברת, לא נעים לי, וזה, אומרת לה, תדאגי, טיפ עליי, מה אכפת לך? אני אתן לך טיפ. טוב, אמרה לה, תודה רבה, וזה, היא חוזרת הביתה, אומרת לבעלה, בעלה, אל תשאל מה קרה, היה ככה וככה, אל, אומר לבעלה, 1,500, נכון בצ'ק? איי, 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 תראו איזה יופי. אם מגיע, זה יגיע. אם מגיע, זה יגיע. אבל רק שיגיע. רק שיגיע. יודעת השם. אתמול היה שעה תשיעית, כולם התפללו. 22. יש כאלה, עם אייפונים עמדו והתפלל. הלאה, אומרים, מדוע יעקב השתחווה 7 פעמים? למה הוא השתחווה לעשיו 7 פעמים? איך כתוב על מרדכי, לא קרה ולא השתחווה? זה יצא מבנימין. למה? בנימין, הוא לא, נולד, הוא לא היה שהיה את המעשה הזה שהם השתחוו. בנימין נולד אחר ככה. אז כולם השתחוו חוץ ממנו. לכן הוא, יש לו את הכוח לא לקרוע ולא להשתחווה לפני השר של זה. אבל אומרים, למה יעקב השתחווה 7 פעמים? הוא אומר ש... בשביל לנצח את עשיו, אני צריך להראות את עצמי שאני בעצמי אפס. אדם לא יכול להצליח עם הגאווה שלו. שנצח את עשיו, אני צריך להוריד את הכבוד שלי. מה אתם מה זה? גם אסתר גם אמרה, שנצח את המן, אני צריכה לצום 3 ימים בשביל זה. לבוא... להגיד, אין לי כוח, זה לא ממני. כל ההשתדלות, זה לא אני. הכל בורא עולם. זה גם אדם צריך לדעת, שאם הוא רוצה להצליח, אז הוא צריך להשקיע. יש שאומרים, הגאון מווינה אומר, משהו מדהים. הוא אומר, כתוב, מעשה אבות, סימן לבנים. כתוב, הישם את, ה... את, את בני השפחות, את השפחות עם הבנים, ראשונים. אחרי זה הוא שם את, את, את לאה והבנים, אחרונים, ואת רחל ובניה, הוא שם אחרוני אחרונים, בסוף. הוא אומר, מה, זה רמז, רק שנייה נברך, ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. הוא אומר, מעשה אבות, סימן לבנים. מה הכוונה? הוא אומר, עכשיו יעקב בא לארץ, עם הילדים. מי עומד מולו? עשיו. גם אנחנו. אנחנו באנו לארץ, אחרי הגלות, אחרי השואה. אנחנו חזרנו לארצנו. מי עומד מולנו עכשיו בארץ? מי השלטון שאנחנו תחתיו? שלטון של עשיו. אז יעקב עשה חשבון. הוא שם את השפחות ראשונים, למה? השפחות הם יהיו אלה עם הכי הרבה כבוד. הם יהיו המכובדים. עכשיו שפחה זה, אין לה, כאילו ברעיון, לא באמת, ברעיון שפחה אין לה מהות, כי היא לא באה מעם ישראל. גיירנו אותה, אבל היא אין לה לעצמה, אין לה את הזכות אבות שלה. אז כאילו נקראים בני השפחות כאילו הבנים הבזויים. יוסף היה משחק איתם וזה, הילדים, כאילו הם אנשים הכי הרבה שרחוקים מתורה ומצוות. דווקא הם יהיו בממשלה, והם יהיו בתקשורת, והם יהיו הם יהיו נגד, הם יהיו מול אומות העולם, מול עשיו. יעקב שם אותם, הם יהיו המכובדים. מי המכובד היום? אה? יבוא ראש הזה, חבדו אותו, יבוא הזה, חבדו אותו, יבוא איזה רב זה, מי יכבד אותו? אז הם הכי מכובדים. ככה יעקב עשה אותם, שם אותם ראשונים.
כי הם צריכים את, אנחנו צריכים את הכוח, כנראה, צריכים את הכוח שלהם, שהם יעמדו מול אומות העולם, והם יהיו חוצפנים, הם יהיו אלה ש... הכל בעטיפה. אחרי זה הוא שם את, את לאה ובניה חרונים, הם כבר פחות עם כבוד. מי אלה לאה ובניה? אלה עמך ישראל. כל עם ישראל שאנחנו אוהבים אותם, מקרבים אותם, דואגים להם, שרוצים להתחזק, אבל מה, הם, השם לא חמל עליהם, יש להם שם בבית כל מיני מכשירים, כל מיני דברים לא טובים, אז כתוב, ויראו בגויים וילמדו מעשיהם. אז אם אתה רואה אותם, בוחרים זה, בוחרים זה, הם עדיין עוד לא, לאה ובניה. אז הם כבר פחות עם כבוד, למה? צריך אותם רק בבחירות. אין כבר זהו, רוצים אותם פעם בארבע שנים, בואו תבחרו, תייחסים אליהם פה שם. אבל מי הוא שם אחרוני אחרונים? אלה שיש להם הכי הרבה כבוד. אלה שמזלזלים בהם הכי הרבה, אלה רחל ובניה שהם התלמידי חכמים. הם אלה שלומדים תורה, הם אלה שבישיבות, הם אלה שדואגים לעם ישראל, שעם ישראל יתקיים. שאם לא תורה, בריתי יומם עלי לא, הם אלה ששומרים ודואגים שאנחנו נשאר יהודים. הם אלה שדואגים. אתמול התקשרה על איזה אחת, לא התקשרה, התקשרה לקו ההלכה ספרדי, אני בטעות ענית, יש לי שם איזה מהלך שם, אבל לא מורה הורה. אז התקשרה, שאלה אותי, תגיד לי הרב, תראו איזה שאלה, תגיד לי הרב, אני עשיתי פאה, פן, אני לא יודע אם זה השיער שלה או הפאה. עשיתי את זה אצל איזה מספרה, שיש שם איש הוא מספר, ואשתו שם, אז אני כאילו רוצה להיות דתייה, אז אני אמרתי לה שהיא תעשה לי את הפן. כי אסור לאיש לעשות פן לאישה, זה שם מרחם. טוב. זקנים אלה שחוזרים בתשובה שמספרים, הכי קשה התשובה שלהם. הכי קשה להם לחזור בתשובה. תראו מה זה. טוב, בקיצור, עכשיו אשתו עשתה לה על הפנים, והיא התקשרה אליה, אמרת לו, מה, אתם לא עשיתם לי עבודה טובה וזה, אז בעלה אמרת, שמי, תבואי, אני אסדר לך. אבל היא אומרת לו, אבל אני לא יכולה, אני לא יכולה שאתה תעשה לי. אז הוא אמר לה, תדאגי, שמעתי איזה חבר, שהוא מתחיל להתחזק, שהוא גם ספר, והוא שאל את הרב שלו, רב אחד מפורסם, לא מפורסם, רב אחד שהוא מרזי בתשובה, שאלה את הרב שלו, והרב שלו אמר לו ש... אין בעיה. למה? כי האיש הזה, עד שהוא יתחזק, בינתיים נתיר לו בדיעבד, עם כפפות, עם זה. אז מה אתה אומר? אז הספר שזה חבר שלו, אמר שגם אותו דבר הוא יעשה לי. מה אתה אומר, רב, אפשר או לא? איי, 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 תראו איזה יופי. אבל לא עמך ישראל, תראו, רוצה להתקרב, רוצה, שואל, מתקשר. אמרת, שמי, אני לא מורה הוראות, אני לא יודע מה להגיד לך, תברץ למישהו אחר. ברור שזה אסור, אבל לא רציתי להגיד לה את זה בשביל שאחרי זה יהיה זה. אז ככה אני לא קשור להעסק, אז שלחתי אותה למישהו אחר. אבל תראו איזה יופי. זה לאה ובניה. כל עמך ישראל שאנחנו קרבים אותם והכל, אבל אז לאה ותלמידי האחרונים, למה הם היו הכי בזויים, אבל הם הכי הרבה ידאגו לעם ישראל. למה? בן תורה שלא נותנים לו הרבה כסף, לא מכבדים אותו, אז הוא יודע שהוא לא שווה הרבה, אז הוא יושב ולומד. הוא יושב ולומד לשם שמיים. לא בשביל הכבוד, לא בשביל המעמד, לא בשביל הרבנות, הדיינות, הרב עיר, רב שכונה. היום כמה אברכים יש כאלה, אתם יודעים? בארץ ישראל, שלומדים טובה, ורובם בא לתשובה. כמה יש? עשרות אלפים. לא, לא מאות. עשרות, עשרות אלפים, הם אלה שהם, הם אלה רחל ובניה. שמו אותם דווקא יעקב, ידע מה הוא עשה. שמו אותם דווקא אחרונים. טוב, עכשיו בוא נגיד את המהלך שלנו, הוא לא ארוך, אבל הוא מהלך מדהים, יהיה לנו לחיים, ותראו מה זה עם ישראל, איזה עוצמה לעם ישראל יש. ומי הביא את כל זה? יעקב אמינו. אילן, תשמע טוב. כתוב ככה, אם יהיה, אם יהיה השם עמדי, ושבתי בשלום לבית אבי, והיה השם לי לאלוקים. נכון? יעקב ביקש מהקדוש ברוך הוא. אומר רש"י,
שיחול שמו עליי מתחילה ועד סוף, שלא יימצא בזרי שום פסול, שכולם יהיו צדיקים, שיחול השם מתחילה ועד סוף. אתם יודעים, באמת מה קרה? יעקב ביקש את זה מהשם לפני שהוא הלך ללבן, נכון? עכשיו שהוא הגיע מלבן, ואז הוא העביר את עם ישראל את הנער, ואז הוא הלך לפחים, פחים קטנים, ואז שמה המלאך התאבק עמו עד עלות השחר, ושמה יעקב אמר לו, תודה לי על הברכות. מה המלאך אמר לו? המלאך לא רצה. אמר, אני יודע לך בבית אל. מתי שתנדור את הנדר ותקיים את הנדר, והשם מברך אותך, אני יודע לך על הברכות. אבל עכשיו אני לא רוצה להודות לך על הברכות. הוא בכה. המלאך בכה שהוא לא רוצה להודות על הברכות. סמי לא רצה להודות על הברכות. שואלים שאלה, מה, למה הוא לא רצה? ויעקב לא ויתר לו, עד שהוא לא הודע, והוא הודע בכפייה. שימו לב, הוא הודע, רק אז הוא שחרר אותו. אם לא, לא שחרר אותו. איך אומרים לו שם? יעקב אמר לו, איך קוראים לך? השטן אמר לו, למה זה תשאל לשמי? אז הבעל שם טוב אומר, למה זה תשאל על שמי? זה השם שלו באמת. השטן מה הוא אומר? הוא בא להכשיל את הבן אדם, להכשיל אותו. בסוף הבן אדם מתחיל לחשוב, רגע, מה הוא עושה לי? מה אני אעשה? מה יצא לי מזה? אומר לו, לא, מה תשאל לשמי? למה תשאל אם זה טוב או לא טוב? אל תשאל כלום, תמשיך, תזרום. זה השם שלו. למה זה תשאל לשמי? זה השם שלו. אל תשאל לשמי, לא צריך. אל תחקור, אל תבדוק. אתם יודעים, אני עד גיל 24, לא ידעתי מה זה עניין של עריות בכלל. כלום! לא ידעתי מה אסור, מה מותר, מה זה גויה, מה זה אשת איש, מה זה פנויה, מה זה... לא ידעתי כלום! תראו מה זה. למה זה תשאל לשמי? אל תשאל, לא צריך לדעת. אבל היום ברוך השם, כל שיעור שאנחנו נותנים, שנותן לבחורים, אולי בפן הזה, בכנסת פה, זה לא כך מתאים, מדבר על הנושאים, אבל בכל זאת, אם יש מפגשים עם בחורים, עם חיילים, עם זה, טטם, אני אספר להם הכל. עושה להם את זה בצורה יפה כמובן וזה, אבל מה, זה נכנס לבן אדם לראש, הוא יודע. יודע לשמור על עצמו עכשיו. כמה אפשר להציל בן אדם, להציל יהודים מכל מיני מקומות. אז זה אומר, כתוב שהיה עוד אחד, כתוב על יעקב, היה השם לי לאלוקים. יש בעיה, אתם יודעים, שם השם, שם הוויה, זה שם שאם הוא מתגלה בבריאה, נגמר הסיפור. יציאת מצרים, קבלת התורה, כולם יודעים מזה בורא עולם, בשם הזה. אבל שם הוויה נסתר עכשיו. אנחנו לא אומרים אותו בשם שלו, אנחנו אומרים שם אדנות. מתכוונים לשם הזה, אבל הוא נסתר עכשיו. לעתיד לבוא, השם הזה יתגלה. יד על כסייה, מלחמה לעמלק, לעתיד לבוא, שנגמור עם עמלק, השם הזה יתגלה בעולם. אבל איזה שם נמצא היום בעולם? שם אלוקים. אתם יודעים, שם אלוקים זה שם שהוא יכול להיות גם לטובה, גם לטובה, אלוקים, זה הכוונה, השם אלוקינו, הכוונה צריכים לכוון שהוא בעל כל הכוחות של העולם. כל הכוחות, כי אלוקים זה בשון רבים, כל הכוחות שבבריאה. אבל יש יכול להיות השם הזה גם להתפרש לאלוקים אחרים. הוא יכול להתפרש גם לצד השלילי. אז זה כאילו השם הזה זה שם בעייתי. לכן יעקב אמר, אם היה השם לי לאלוקים, שהשם הזה יתגלה כל הזמן, שלא יהיה בעיות. שהשם הזה יהיה שם אלוקים, כל הזמן יתגלה. היה עוד אחד, שאת זה רמז לו הקדוש ברוך הוא ליעקב, איך כתוב שם בברכות, הקדוש ברוך הוא אומר ליעקב, גוי וקהל גויים יהיה לך. אומר רש"י שם, קהל גויים, מה הכוונה גוי? שעם ישראל יגיע למצב שהם יהיו כמו גויים. בזמן אליהו שהם הקריבו, אסור להקריב בבמות שיש בית המקדש, שהם הקריבו כמו שהגויים, שאסור להקריב,
הם התנהגו כמו גויים, וכל עם ישראל הגיעו לדרגה הזאת. איך אליהו אמר? בזמן ההוא אליהו אמר על הר הכרמל, ואני נותרתי נביא לבדי. לבד הוא היה, כולם עובדים לבעל. על זה אמר, על זה התפלל יעקב, על אותו זמן. ומה אליהו עשה? אתם יודעים מה הוא עשה? אליהו בנה מזבח, ויקח אליהו 12 אבנים, כמו שיעקב לקח 12 אבנים. בנה מזבח, ואחרי זה הוא אמר, הוא התפלל, וידבר השם אליו לאמור, ישראל יהיה שמך. אתם יודעים, ישראל זה שם של ניצחון. כי שרית עם אלוקים ותוכל. לכן, מתי הקדוש ברוך הוא מברך את יעקב בשם ישראל? הוא מברך אותו בבית אל. ישראל, יקרא שמך ישראל, כי שרית עם אלוקים. ישראל זה שם של ניצחון. ישראל, מי שיש לו את השם ישראל עליו, אף אחד לא יכול עליו. הוא מנצח תמיד. לכן השם אמר לאליהו, ישראל יהיה שמך. ואז אליהו ירד לו שם האש, והיה נס גדול. ואז כל עם ישראל מה אמרו? מה אמרו כל ישראל? השם הוא האלוקים. לא אלוקים זה עבודה זרה, השם הוא האלוקים. כולם הודו. כולם הודו. שם הוויה מתגלה. אתם יודעים, עגל, איך הם אמרו במעשה העגל? הם אמרו שם, עגל, למי זהב התפרקו? ויאמרו, אלה אלוהיך, ישראל. למי זהב, מי זה משם אלוקים ואלה, אלה ומי זה שם אלוקים. זה בסוהר מובא הרבה שם, ברבי שמעון מדבר על זה הרבה. אז בשם הזה אפשר לטעות. אלה אלוהיך ישראל, אפשר פה לטעות. מי זה אלה? אלה זה פה בארץ, ומי זה מי? זה למעלה. אז חיבור שם אלוקים זה חיבור שמיים וארץ. אבל כשאתה רוצה לבטל את זה, אז אתה אומר אלה אלוהיך ישראל. זה מעשה העגל. בא לבטל את זה. עכשיו תראו איזה יופי, כתוב, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. ויאבק זה נשון מאבק. גם שרו של עשיו מתאבק, זה מדובר על הגאולה, זה יהיה עד לעתיד לבוא, עד עלות השחר. יש מאבק בין שרו של בין יעקב לשרו של עשיו. ממש. עכשיו תראו איזה יופי, אבק זה גימטריה 103, גם עגל גימטריה 103. זה מאבק על השם אלוקים. האם השם אלוקים הוא אלה אלוהיך ישראל, או השם אלוקים, השם הוא האלוקים. אבל מה יעקב רצה להרוויח פה? הוא רצה להרוויח, שאתם יודעים, המדרש אומר, שהמעשה של אליהו הוא כמו המעשה של משה רבנו. משה רבנו, יש 15 דברים שקראו למשה וגם קראו לאליהו. משה רבנו שם את עם ישראל בהר סיני. אליהו שם את עם ישראל בהר הכרמל. משה רבנו כתוב, אנוכי השם אלוהיך. אנוכי השם אלוהיך, השם הוא האלוקים. אליהו אמר, השם הוא האלוקים. זה גילוי ששם השם. עכשיו, מה יעקב רצה להרוויח? אתם יודעים מה רצה להרוויח יעקב? שהוא חזר הרי על פחים קטנים, נכון? מה זה פחים קטנים? פחים קטנים, תראו, המלאך אמר לו, אני אברך אותך איפה? בבית אל. מה היה בבית אל? בבית אל שיעקב הגיע, והוא בא לקיים את הנדר, אז הוא אמר לכל השבטים, מה הוא אמר להם? אסירו את אלוהי הנחר האלה מכם. חיפשו סמלותיכם, תוציאו את הנזמים. הוא ניקה אותם מעבודה זרה, את השבטים, ואז הוא בא לקבל את הברכות. ושבאים וחוזרים בתשובה, מסירים את העבודה הזרה, ואז השם מברך, השטן מודה על הברכות. לכן השטן אמר לו, אל תדאג, אם עם ישראל בסדר, אני אודה לך על הברכות. אבל יעקב אבינו אמר לו, אני לא מוותר על עם ישראל, גם שהם חוטאים.
גם שהם נמצאים במצב הכי נמוך שלהם, גם שהם פחים קטנים. יעקב היה כולו חיים, יעקב אמת. כולו לקח כל מה שהוא עשה. אתם יודעים, יעקב שמר על הברית שלו. עד גיל 84. עד ראובן. כולו חיים יעקב. ראובן ראשית עוני. כל דבר שהוא עשה, הוא הכניס הכל החיים. לכן אומרת הגמרא, יעקב אינו לא מת. אומרת הגמרא, אי חנתו אותו, אי הספידו אותו. אומרת הגמרא, מה זרו בחיים, אפו בחיים. למה? כי אנחנו הקניינים של יעקב אבינו. יעקב אבינו קנה אותנו במעשים שלו. ואנחנו נקראים על שמו. איך אנחנו נקראים? ישראל, ישורון. יעקב, אתם יודעים שהוא חזר מלבן, הוא חזר עם 60,000 עדרי צאן. ואיך נקראים עם ישראל? צאן, ואתם צאני, צאן מרעיתי. זאת אומרת, יעקב אבינו הביא את עם ישראל. איך כתוב? יעקב עשה לו בית, זה בית המקדש, ולמקנה הוא עשה סוכות. זה חג סוכות, זה סמך לחג סוכות שלנו. אז יעקב אבינו, אנחנו הקניינים שלו. לכן יעקב לא ויתר אפילו על פחים קטנים, אפילו על הגרועים שבעם ישראל הוא לא ויתר. בגלל זה השטן נלחם איתו. אתם יודעים, השטן הוא... עשיו, השרו של עשיו הוא חי, על חרבך תחיה. החיות שלו זה מהמוות. לכן, מהקליפות, מהסטרה, החיות שלו מזה. לכן יעקב שרצה לקחת לו גם את החיות הזאת, אז הוא כבר נלחם איתו. זה היה, הוא נלחם פה על הכל. אין לו מה להישאר. אבל המלחמה הזאת הייתה על מה? על עם ישראל, שהם נמצאים גם במצב הגרוע. יעקב אומר לו, אתה מודה לי עכשיו שיקרא בהם ישראל, גם אם הם חוטאים. לכן שום יהודי אסור לוותר עליו. כולם קשורים ליעקב אבינו. כולם, יש להם את שם ישראל עליהם. דעו לכם, ישראל לעולם לא יכול לצאת מהשם ישראל. איפה שיהודי לא יהיה, שם ישראל חל עליו. איך כתוב לעתיד לבוא? איך כתוב לעתיד לבוא? כתוב ויתקע בשופר גדול. קודם כל אליהו הנביא יבוא לעתיד לבוא. זה יודעים. כמו שאליהו היה בארם כרמל, והוא אמר, ואנוכי נותרתי לבדי, גם בדור הזה שלנו, שאנחנו מחכים לאליהו שיבוא גם לגאולה. הוא גם יגאל איתנו. וכתוב שם, ויתקע בשופר גדול, וכולם יבואו וישתחוו להר הקודש, בארץ אשור, ונידחים מארץ... כן, פעם אמרנו על זה, נגיד את זה עוד הפעם. אבל תראו מה זה, אנחנו רק נשמע תקיעת שופר, לא צריך מזבח, לא צריך כלום. רק נשמע תקיעת שופר, כולם יחזירו. אבל אשריו מי שמתחבר ליעקב באמת, שהוא יודע שכי שרית עם אלוקים ותוכל. הוא כבר יש לו את השם הזה, הוא כבר יודע. טוב, אני אגיד רק משהו קטן. איזה סיפור. על הדרכי דברי תורה כאלה, מספר סיפור, הרסתי את הדברי תורה. זה פה, הנה מצאתי. טוב חבר'ה, אבל זה צריכים את יעקב, זה התפילה של יעקב, תראו כמה הוא התפלל עלינו, על עם ישראל. למדנו על זה בשיעור הקודם, העניין של תפילה, אבל נספר ככה סיפור על תפילה, נסיים. מסופר על שתי רבס, שתי אחים. אדמו"רים באירופה. לאחד מהם היה ציבור עשיר. היו עשירים. לאחד מהם היה ציבור עני. מכירים, יש תולדות אהרון, אברהם יצחק, הם שתי אחים. אחד יש לו קהילה גדולה, אחד יש לו קהילה קטנה, אבל ברוך השם, אצלם כולם עשירים, ברוך השם. אבל אצלם היה אחד ציבור עשיר והרבה, אחד ציבור עני וקצת אנשים. נראה לי כולם הלכו להוא. אז שאלו פעם את הרבי העני, למה הציבור שלך העני והציבור שלו הוא עשיר? אמר להם הרבי, אמר להם, דע לכם, אצל אחי יש הרבה אנשים. אז אין לו זמן שיכנסו אליו.
אני נכנס כל אחד שתי דקות. אז מה הוא יכול כבר? עד שהוא מתחיל לדבר, אומר לו, טוב, שיהיה לך ברכה והצלחה וזה. אז ההוא יוצא בחוץ, אומר, מה, איזה רב זה? טוב, אני אתפלל לקדוש ברוך הוא. והוא מתפלל לקדוש ברוך הוא, אז הוא נהיה עשיר. אבל אצלי אין הרבה אנשים. כל אחד אני נותן לו 45 דקות, אני מתייחס אליו, אני דואג לו, אני משמח אותו. ההוא יוצא מבסוט, הוא לא מתפלל, לכן הוא נשאר עני. לכן הכוח שלנו זה בתפילה, חבר'ה, שאנחנו נתפלל בעזרת השם,